הארץ וטיפוסים של הארץ, אבל הוא יכול היה, העלילה הזאת הייתה יכולה להתרחש גם בעוד ארצות בעולם. ולכן יש פה נקמה, ומה שיותר גרוע לדעת כמה מהקוראים, הוא שהנקמה הזאת יש לה אפילו תפקיד תרפויטי בחייו של אחד הגיבורים. איכשהו היא אפילו מסייעת לו להיחלץ ממצב נפשי קשה שהוא נמצא בו. ומה שהכי נורא זה שהמשטרה לא מצליחה לתפוס אף אחד מהרוצחים של יוסף הרבה, שזה לא בסדר. זה לא בסדר גם במציאות. וזה קורה הרבה גם במציאות.